היי, what's your name? תגידי בעברית. איך קוראים לך? קוראים לי סבתא. סבתא מה? סבתא יוכבת. נעים מאוד סבתא חבט. Do you love your mommy? Yes. Yes. מאיה, where do you live? בכפר ורבור. באיזה כיתה את? א'3. את רוצה למסור דרישת שלום למישהו? לא. למה לא? אוקיי, למי? לאמא שקוראים לה אמא יעל. מתי ראית אותה לאחרונה? אתמול בערב. אוקיי, תמסרי לה עוד משהו? למסור לאבא אורד שהוא גר עם אמא יעל. מאיה, מי החברים שלך? חברים שלי זה נועה ועומר, מחר יש להם יום הולדת, עדי, שיר לא כל כך, כאילו ממש לא. אוקיי, מי עוד מכפר ורבור חברים שלך? שלי, שקד, סיוון, רותם היא קצת הייתה כבר. אוקיי. היה נעים לפגוש אתכם, ביי.